אחר הצהריים טובים לכולם, ברוכים הבאים לאתר מתג, ברוכים הבאים גם אנשי התרבות מראשון לציון שמכבדים היום אותנו בנוכחותם פה, אנחנו מאוד שמחים לארח אתכם, נשמח להמליץ לכם להיכנס לאתר שלנו ולהירשם, מפני שהכניסה להרצאות ולכל הפעילות שלנו תהיה פתוחה עבורכם והרבה יותר קלה. אנחנו מאוד מקווים שתהיה לכם צפייה נעימה יחד איתנו, יחד עם כל חברי מתג וחברי ראשון לציון. עונג גדול הוא לנו שכולכם פה איתנו הערב. נושא ההרצאה היום, זה במסגרת הקוגניציה, זיכרון ומה שביניהם, זוכרים ששש שם ההרצאה, זיכרון אישיותי וזיכרון קולקטיבי. זיכרון אישיותי וקולקטיבי. מיד נסביר את מה זה זיכרון אישיותי ומה זה זיכרון קולקטיבי, אך לפני כן יש כמה דברים שאנחנו נוהגים לעשות בהרצאות שלי באופן קבוע. אז קודם כל, בפני כל אלה שהצטרפו אלינו, אני אתכבד להציג את עצמי ואת פועלי. אני הבעלים והמנכ"ל של חברה שנקראת Remind, המרכז לזיכרון וקוגניציה. השם כבר מעיד על העיסוק שלנו, אנחנו עוסקים בתחום הזיכרון והקוגניציה כמובן. כתבתי את הספר זוכרים ששש, ספר שמצביע בגובה העיניים, מסביר בגובה העיניים איך המוח שלנו עובד, איך הוא מתפקד מבחינה קוגניטיבית, מסביר הרבה מאוד מושגים בתחום, כמו לדוגמה מה זו קוגניציה בפירוט אבל, מה זה כישורים קוגניטיביים ועוד הרבה הרבה מושגים. ב-15 השנים האחרונות יש לי הכבוד להיות חבר הנהלה בעמותה מופלאה, היא נקראת עמותת עמדה עם א' בסוף, עמותת דמנציה ואלצהיימר. אנחנו עושים בעמותה כל אשר לאל ידינו כדי לעזור לחולים, אבל יותר מאשר לעזור לחולים, כי בשלב מסוים כבר אי אפשר לעזור להם, אנחנו עושים את הכל כדי לעזור למשפחות החולים, לתמוך בהם ולתת להם בית חם. בנוסף, לפני קצת יותר משלושה חודשים, יחד עם עוד שני שותפים מופלאים, יחד עם אריק אופיר ועם רוני סופר, יזמנו ופתחנו את מתג. מה זה מתג למעשה? מתג זה אתר שאנחנו מחברים תוכן לגמלאים. לקחנו וחשבנו איך לעזור לגמלאים שנמצאים במצב מאוד מאוד לא סימפטי במצב הקורונה. נגמרו החוגים, נגמרו כל הכנסים וההרצאות, והמועדונים נסגרו, ואז לקחנו ועלינו הרבה מאוד הרצאות עם מרצים מתנדבים, הרבה מאוד תוכן לאתר שלנו, פתחנו הרבה מאוד קבוצות שאנשים יכולים לתקשר ולדבר בינם לבין עצמם, והתחלנו לצאת לדרך. אנחנו שמחים שאתם לוקחים חלק בהצלחה של האתר הזה והנגשת התוכן והמידע לגמלאים. יש פה בית חם לכל מי שרוצה קצת תוכן, קצת עניין בחיים, והרבה חיבוק והרבה מאוד אהבה מאיתנו. אז ברוכים הבאים לאתר מתג שבאמצעותו אנחנו מתקשרים פה היום. אז עד כאן עליי ועל העיסוקים שלנו ועל אתר מתג, וכמו בכל מפגש שלי, אנחנו מתחילים ביחידת היגיון וחימום למוח. והשאלה שלנו הפעם היא כזאת. רכיב במחשב בו שמור מידע כאשר הוא דולק, עם ראש עיריית ירושלים לשעבר בקיצור הטלוויזיה. עכשיו, למי שמצטרף אלינו פעם ראשונה, אני יודע שזה נשמע מוזר, אנחנו מחפשים מושג בין 6 ו-8 אותיות, מילה אחת. 6 אותיות, מילה שנייה, 8 אותיות. כאשר ההגדרה היא רכיב במחשב ושמור מידע, כאשר הוא דולק עם ראש עיריית ירושלים לשעבר, בקיצור הטלוויזיה. זיכרון קולקטיבי. מי שמצייר לנו כרגע על המסך, מתבקש לא לצייר על המסך, אני אפסיק רגע את ה... הצגה פה, ואני אפתח מחדש. הנה, חזרנו בחזרה. אנשים יקרים, נא לא לצייר על המסך, נא לשמור את העכבר שלכם רגוע ובשקט. תודה רבה לכם. עכשיו אני כבר שמעתי שאיזה גברת פה נתנה את התשובה. מה התשובה? גברתי, מי ענתה? זיכרון קולקטיבי.
נכון, רק מי יש לנו הכבוד? שלומית. שלומית, אז תודה רבה לשלומית, והתשובה שאנחנו מחפשים קשורה להרצאה שלנו, כרגיל זה קשור להרצאות שלנו, זה זיכרון קולקטיבי. למה זיכרון קולקטיבי? רכיב במחשב בו שמור מידע כאשר הוא דולק, זה הזיכרון במחשב. עם ראש עיריית ירושלים לשעבר, זה קולק. נכון, טדי קולק היה ראש עיריית ירושלים. בקיצור הטלוויזיה זה טיווי. אז יש לנו פה זיכרון קולקטיבי. אז קודם כל חיממנו קצת את המוח באיזושהי יחידת היגיון, ועכשיו אנחנו יכולים להיכנס לתמונה, להיכנס להרצאה שלנו. וכמו תמיד, אני מתחיל לתזכר את אלה שלא יודעים ואת אלה שיודעים בכמה מושגים. קודם כל, קוגניציה. מה זו קוגניציה? קוגניציה זאת הפעילות המוחית היומיומית שלנו. איך שהמוח שלנו מתפקד ביומיום, זאת הקוגניציה. וכישורים קוגניטיביים, אלו הם תהליכי החשיבה שמשמשים אותנו לתפקוד בעולם. אתן לכם דוגמאות לכמה מהכישורים הקוגניטיביים שניחנו בהם כבני אדם. זה הקשב שלנו, התפיסה שלנו, הזיכרון שלנו, יכולות הלמידה שלנו, פתרון בעיות, קבלת החלטות וביצוע, עומדני מרחק, עומדני מהירות, מהירות התגובה שלנו וכולי וכולי. כל אלו נכנסים למשפח הענק הזה שנקרא כישורים הקוגניטיביים, ומשם לחבית הענקית הגדולה הזאת שנקראת קוגניציה. והמוח שלנו מתפקד מהרגע שאנחנו מתעוררים בבוקר עד הרגע שאנחנו הולכים לישון בלילה כמו פירמידה. בהתחלה נכנס לנו הקשב לפעולה, לאחר מכן התפיסה. לאחר שיש לנו קשב ותפיסה, רק לאחר שיש קשב ותפיסה, נכנס הזיכרון. ולאחר שיש לנו זיכרון, יש לנו גם שלב שנקרא למידה. אנחנו יכולים ללמוד את הדברים שזכרנו אותם. לאחר שלב הלמידה, יש לנו שלב שנקרא פתרון בעיות. אנחנו יכולים לפתור בעיות על סמך הדברים של... לא משנה עכשיו, לא, היית צריכה לראות את זה. ולאחר שלב פתרון הבעיות, יש לנו שלב שנקרא קבלת החלטות וביצוע. המוח שלנו מקבל החלטה ומבצע על סמך כל אחד מהפרמטרים הללו שאנחנו מדברים עליהם פה, וכך המוח שלנו כל היום עובד. עכשיו, בחיי היום-יום שלנו, שאנחנו לא עושים משהו מיוחד, הפירמידה הזאת של הקוגניציה, בלי שנהיה מודעים לכך, בלי שנרגיש בכך, נפתחת אצלנו כל 6 שניות. בנהיגה לדוגמה, שהעומס על המוח הרבה יותר כבד, החלטת, קבלת החלטות הרבה יותר מהירה, ואנחנו נדרשים ליכולות הרבה יותר חזקות בנהיגה, הרי הפירמידה הזאת של הקוגניציה עובדת בממוצע כל 2.5 שניות. בחיי היום-יום הרגילים, כל 6 שניות, אנחנו מפעילים קשב, עוברים לתפיסה, זיכרון, למידה, פתרון בעיות, קבלת החלטות וביצוע. ומה זאת האישיות שלנו? האישיות או האופי או הפרסונה של האדם, זה למכלול התכונות הנפשיות, גם הנרכשות וגם המולדות שלנו, שמכתיבות לכל אדם את ההתנהגות שלו, את המחשבות שלו, את התחושות שלו, שבהכרח פרט אחר, זאת אומרת, אדם אחר, לא, באותם מצבים לא יחושו כמונו, לא יתנהגו כמונו ולא יחשבו כמונו. כל אדם עם המחשבות שלו, כל אדם עם התחושות שלו, כל אדם עם ההתנהגות שלו. ולכן האישיות או האופי של האדם אופיינים לכל אדם ואדם, וביחד עם האישיות שלנו ועם הקוגניציה שלנו, בונים את השלם שבסך הכל אנחנו נקראים בני אדם. אנחנו בני אדם שבנויים מהקוגניציה שלנו ומהאישיות שלנו. עכשיו אני מבקש לבדוק את נושא שיעורי הבית שנתתי לכם פעם קודמת. לחברי מתק שהיו פה פעם קודמת, הייתה הרצאה על כעס, סליחה וזיכרון. והסברתי למה הסליחה של אנשים כועסים ואנשים נעלבים מאוד מאוד חשובה לזיכרון הטוב שלהם, לעבודת יעילה, לעבודת תקינה של המוח. ורציתי לשאול אתכם, ותנו בבקשה בצ'אט, לא בלפתוח רמקולים, אלא בצ'אט שלנו, אם מישהו מכם באמת הרים טלפון למישהו, יצר קשר עם מישהו,
וביקש סליחה וחידשתם את היחסים שלכם. עשיתם משהו. אני מסתכל רגע אחד לתשובות פה, נחכה עם תגנה. סביר להניח שלא תגנה. זה אני אומר לכם מהניסיון חיים, ואם תגנה, תגנה מעט מאוד תשובות. ולמה? מפני שאנשים, הנה כתוב כן אני רואה פה את דפנה, כן אני כן לבת שלי שזה יוצא מן הכלל, אני מאוד נרגש לראות את שתי התשובות שלכם, אתם ממש מרגשות, סליחה, דוב, בקשת סליחה מאשתי, נהדר, דוב יקירנו, הסליחה יכולה להיות עם עצמך כלפי משהו, לא בהכרח מול מישהו פיזית. טוב, זה כבר אינטרפרטציה על הנושא, אני דיברתי וביקשתי שהסליחה תהיה חיצונית, אם מישהו הולך לסליחה פנימית, יוצא מן הכלל, אם אני הצלחתי להביא אתכם לתהליך הזה. היות ואנחנו נמצאים עכשיו בקהל מאוד מאוד גדול פה, יש לנו מעל 300 איש, אנחנו לא יכולים לפתוח את המיקרופונים ולבקש מאנשים שיספרו. ולכן אני מבקש לשתף אתכם במשהו בנושא בקשת הסליחה. אתמול קיבלתי הודעת וואטסאפ מעורכת דין מחיפה, והיא כתבה לי את הדברים הבאים. אני אשתף אתכם ואני אקריא לכם את מה שכתבתי. אנשים יקרים, אני חוזר על הבקשה, נא לא לצייר על המסך. דני לירון, בבקשה לא לצייר על המסך. תודה רבה, אני חוזר בחזרה להרצאה. לעניין שיעורי הבית, היא כתבה לי עוד משהו לפניכם. לעניין שיעורי הבית שנתת, חשבתי וחשבתי עם מי אינני מדברת, ומצאתי שיש לי בן דוד, בסוגריים אחד משניים, באשר הוריי היו ניצולי שואה, וכבר אינם בחיים וקנה לו רב, שלפני 14 שנה, הוא כעס שבחתונת ביתי יושבתי אותו בשולחן עם צוות המשרד שלי. אשתו אמרה לי זאת אחרי החתונה, ומאז הם ניתקו כל מגע איתנו. כבר חשבתי מזמן שהגיע הזמן ליצור עמו קשר, ואכן, שיעורי הבית במרכאות כפולות שנתת לנו בסוף הרצאתך, המחכימה, נפלו אצל על אוזניים קשובות. הרמתי טלפון לבן דודי, והוא מאוד שמח, וניהלנו שיחה של סגירת פערים של 14 שנים. הוא שוב טרח להזכיר לי את כעסו על הושבתם בחתונה לפני 14 שנים. אמרתי לו שאני מצטערת על כך, והוא הציע שנשכח את האירוע. שמחתי שעשיתי זאת, כי ראיתי שאכן הוא החזיק קצת בבטן שנים רבות, ואכן הגיע הזמן לשכוח ולסלוח. מודה לך מאוד על הטריגר שיזמת בהרצאתך, יברכך אלוהים. אנשים יקרים, הברכות הן לא לי. הברכות הן לאורח הדין שהיה לה את הגץ, שהיה לה את האומץ, להכיר ולעשות את המעשה. הברכות הן לכל אחד ואחת מכם שכתבו פה שעשו את זה. זאת אומרת, כל הכבוד לדוב וכל הכבוד איפה זה? לדפנה ולכל אחד ואחת, אני לא יכול לקרוא פה את כולם, אבל באמת שעשיתם מעשה. כל הכבוד לכם, ריגשתם אותי, אבל אני מזכיר לכל אלה שלא עשו זאת, לא חייבים לחכות ליום כיפור, כי כשיום כיפור, עד שיום כיפור יגיע, אתם תשכחו מי לעשות את זה. אבל ההרצאה שלנו היום היא לא בנושא הסליחה, ולכן אני אעזוב כרגע את נושא הסליחה. אני חוזר ואני מבקש, אנשים יקרים, דני לירון, לא לצייר לנו על המסך. תודה רבה. רק שנייה אחת, נצרף זאת. נמשיך הלאה. עכשיו נגיע להרצאה שלנו. אז ההרצאה שלנו, קודם כל, אני אתחיל שהזיכרון הקולקטיבי הוא מונח שמשמעו זיכרון משותף לכלל החברה. זאת אומרת, יש חברה מסוימת והזיכרון הקולקטיבי הוא מונח שהמשמעות שלו זיכרון משותף לכל החברה הזאת. התחילו לעסוק בזיכרון הקולקטיבי בתחילת שנות ה-20 של המאה הקודמת, אבל עסקו בו מעט מאוד אנשים, והוא תפס תאוצה, והחל משנות ה-70 של המאה הקודמת, עוסקים בו כבר ממש באופן מדעי, באופן מאוד מאוד רציני. ובכל דבר שעוסקים יש את ההנחות יסוד. והנחת היסוד של הזיכרון הקולקטיבי אומרת שהעבר נשאר בתודעה שלנו, אבל אצל כל אחד ואחד איננו העבר כפשוטו, כמו שאנחנו רואים אותו, אלא נשארים לנו הדימויים שלו.
כפי שאנחנו, כפי שאנשים מדמים אותו. ואלה דימויים שהרבה פעמים יש להם מבנה מאוד מאוד מורכב ומאוד סלקטיבי, כמו שהמיתוסים עובדים אצלנו בראש. ולכן חשוב מאוד להבין, אנשים יקרים, שהזיכרון הקולקטיבי הוא תמיד, יש מערכת, היא מערכת שמשתלבים בה גם זיכרון עם עובדות העבר, יחד עם הדימויים שלו. תמיד הדימויים נכנסים לזיכרון הקולקטיבי, והוא לא חד משמעי, כמו שאנחנו חושבים. אנחנו עוד מעט נגיע וניתן לכם דוגמאות לנושא הזה. מה זה הזיכרון האישי, הזיכרון האישיותי? אז הזיכרון האישי של כל אחת ואחת מאיתנו, הזיכרון האוטוביוגרפי למעשה של האדם, זה הזיכרון שהאדם נושא אותו מהאירועים שהוא חווה אותו לבד. הוא רכש אותו בעבר, והוא חווה את הזיכרונות הללו בלי אף מתווך, אלא באמצעות ישירות על בשרו, ללא כל מתווך בדרך. לא היה מישהו שסיפר לו סיפור, אלא הזיכרון האישי שלי, זה במקום שאני הייתי בו, וכך אני זוכר, כך חוויתי אותו, וכך הוא יושב לי פה במוח אצלי בזיכרון. לעומת זאת, הזיכרון הקולקטיבי הוא כולל בתוכו אירועים של העבר שלא נחוו על ידינו באופן ישיר, אלא הוא עבר לנו, הזיכרונות הללו הועברו לנו על ידי מתווכים. זאת אומרת, אנשים אחרים שהיו באירועים מסוימים וסיפרו לנו על כך. בניגוד לזיכרון האישי שלנו, הזיכרון הקולקטיבי עובד כל הזמן, והוא שייך, והוא זקוק כל הזמן למתווכים שיספרו לנו מה היה שם, ויעצבו לנו את דמות הזיכרון הקולקטיבי. יש לנו זיכרונות קולקטיביים, לדוגמה, התנ"ך, הוא קודם כל זיכרון קולקטיבי ענק. לאחר מכן... על זיכרון. לאחר מכן, הזיכרון שלנו הקולקטיבי זה התנ"ך שלנו. או יש לכם, לאנשים פה שהיו ביחד בצבא, יש זיכרונות קולקטיביים שסיפרו להם בצבא, שהם חוו. יש זיכרונות קולקטיביים שהיו בבית הספר, שהיינו תלמידים, וסיפרו לנו מה היה בשעה שלא נוכחנו שם. הזיכרונות הקולקטיביים כל הזמן זקוקים למתווכים שיספרו לנו, והזיכרונות הקולקטיביים הללו הם יכולים להיות בתוך מערכת החינוך, בתוך מערכת ההנצחה, זאת אומרת במערכות הממלכתיות שלנו, וקודם כל בתקשורת והאקדמיה. התקשורת היא מתווכת כל הזמן על הזיכרונות הקולקטיביים שלנו, שאנחנו בקולקטור קולקטיב יכולים לזכור. הרי איך כל אחד מאיתנו יזכור לדוגמה את הקורונה שאנחנו נמצאים בה היום? כל אחד יזכור את זה קודם כל מהזיכרונות האישיים שלו, הוא ישב בבית, בבידוד, וחווה את הבידוד שהיה אצלו בבית. אבל כל הסיפור של הקורונה יושב אצלנו פה ונחרט אצלנו פה בזיכרון הקולקטיבי שנחרט אצלנו. איך התקשורת מעבירה לנו את זה? איך הממשלה מעבירה לנו את זה? ואיך האקדמיה בעתיד תעביר לנו את הזיכרונות הקולקטיביים שלנו? ועוד מעט נתייחס גם לאקדמיה ועל התפקיד שלה בזיכרונות הקולקטיביים שלנו. לכן, בניגוד לזיכרון האישי שאני הייתי שם, אני ראיתי, אני שמעתי, אני זוכר, וכפי שאתם מכירים כבר ויודעים מההרצאות הקודמות שלי, גם הזיכרון שלנו הוא לא 100% תורה למשה מסיני, כי גם הזיכרונות שלנו משתנים, על אחת כמה וכמה הזיכרונות הקולקטיביים שזקוקים למתווך, וכל אחד זוכר לפי איך שאותו מתווך סיפר לו את אותו מאורע. ועכשיו חשוב להבין שהמונח זיכרון קולקטיבי מכוון לארגן לנו את העבר. כדי שנוכל להגיע קדימה, אנחנו בזיכרון הקולקטיבי שלנו, לדוגמה, כעם היהודי בארץ ישראל, רק לצורך הדוגמה, כדי שנוכל, כאותו קולקטיב, כאותו עם היושב בציון, נוכל להתקדם קדימה, אנחנו צריכים לארגן לנו את העבר בזיכרון הקולקטיבי שלנו.
חשוב להבין גם שהזיכרון הקולקטיבי שלנו, אצל כל אדם מודרני, נבנה מרשתות של הענקת משמעויות. זאת אומרת, אם אין לנו משמעויות בדרך, אין לנו למעשה זיכרון קולקטיבי, כי הכל רשת נכנסת ברשת, זיכרון נכנס בזיכרון, סיפור נערג בסיפור, ולכל אורך הדרך, כל אחד בונה לו את הנרטיב שלו, כל אחד את הדרך שלו, כל אחד את הזיכרון שלו. ובנוסף לכך, גם כל אחד, גם מה שהוא רוצה לזכור, מה שחשוב לו. כי אנחנו לא יכולים, אנחנו לא מסוגלים לזכור את הכל, ואנחנו חורטים לנו פה בזיכרון את הדברים שמעניינים אותנו, את הדברים שאנחנו רוצים לזכור. אחד מהכלים החזקים בזיכרון, זה, להטמעת זיכרון, זה שירים. אתן לכם פה דוגמה של כמה שירים בזיכרון האישי אצל כל אחד ואחד מאיתנו. אז יש לדוגמה את השיר בדרך לתבור, הלכתי לבדי, אתם בוודאי מכירים אותו, שזה למעשה סיפור אהבה בין גבר לאישה שנוצר, וכל אחד זוכר את השיר בדרך אחרת. יש את השיר של הריקוד המוזר של הלב, איך של אורלי פרל ושל נמרוד, איך כל אחד, כן, רוקד אחרת עם הלב שלו בסיפור של שניהם. יש את זה הכל בשבילך, חודון קישוט, אל תהיה כזה, וכן הלאה וכן הלאה, גם כן. סיפור אהבה, אבל אישי. זה כל הקסם. שיר נהדר בין שני אנשים שהם חווים את הקסם האישי שלהם. ויש את השיר נתפייס, נתפייס. שיר נהדר ששרים אותו חווה אלברשטיין, יחד עם שנייה, ברח לי השם שלו, אני מיד אזכור מי הוא שר. שוב, תני לי דקה לחזור אלייך שוב, אז תני לי דקה, או שניים של שלמה ארצי וריטה. ככה זה ששניים וקורה זה תמיד פעמיים וכולי וכולי. אני מתנצל, אבל אני לא יודע לשיר יפה, אני מקווה שאני יודע להרצות יפה עבורכם. אז אלה שירים שאנשים מספרים מה קרה בזיכרון האישי שלהם, כל משורר עם הזיכרון האישי. אבל מנגד, ממול, יש לנו את הזיכרון הקולקטיבי שלנו. בואו נראה את השירים, את דודו, כן? יצאנו עד, חיוור היה הלילה, יש לנו את בבל וואד, לנצח סחורנה, את שמותינו, שועלי שמשון שכתב אורי אבנרי זכרונו לברכה, שועלי עליו של שמשון, שועלו למרחב, יש לנו את ולס להגנת הצומח, היזהר אדוני, אל תיגע באיריס, ככה הצליחו גם להטמיע, לא לקטוף את הפרחים במדינה שלנו. יש ממלחמת ששת הימים את גבעת השיר גבעת התחמושת, יש לנו את ביתי את בוכה או צוחקת, גם כן, של מלחמת ששת הימים. הביתי למעלה, ביתי אל ההר, שם יש תותחים אחרי להבא, תהילם בצבעים של כחול ולבן, רוכב וצוחק שם גם אבא. ויש את השיר עמק דותן, גם שמספר על מלחמת ששת הימים שכולנו חווינו, ויש את השיר שהוא מאוד חשוב לנו שנזכור אותו במסגרת הזיכרון הקולקטיבי, כי נפגע עליו אחר כך, נאצר מחכה לרבין. אתם זוכרים את השיר הזה, נאצר מחכה לרבין, איי איי איי, נאצר מחכה, ואם הוא יחכה ונבוא ולא כדאי לו וניכנס בו וכן הלאה וכן הלאה, מלפני מלחמת ששת הימים. ולכל שיר שבחרתי פה יש כוונת מכוון בזיכרון הקולקטיבי שלנו כעם, שתכף אנחנו נדבר עליו. ואז, כשאנחנו מבינים שגם השירים משפיעים עלינו, אנחנו יכולים ללכת לסוגי זיכרון שונים בקטגוריות העל של הזיכרון הקולקטיבי. לכל זיכרון קולקטיבי, לזיכרון הקולקטיבי בכללותו יש קטגוריות של סוגי על של הזיכרונות הללו, לכמה נושאים זה מחולק. בואו נראה. קודם כל, יש לנו את הזיכרון הפופולרי. וכשיש לנו את הזיכרון הפופולרי שמיד אנחנו נחזור אליו ברשותכם, שנייה אחת. הנה, חזרנו אליו, ואנשים יקרים, אני חוזר על הבקשה שלי, אל תצאו לנו על המסך. תודה רבה.
זיכרון פופולרי. מה זה זיכרון פופולרי? זיכרון פופולרי זאת הדרך או האופן שאנשי חברה מסוימת, לא משנה איזו חברה, רואים ביחד את הזיכרון הידוע ביותר, את אירועי העבר, בנושא הזיכרון. יש זיכרון פופולרי לדוגמה, על קולומבוס, על גילוי אמריקה. זה קלאסה של זיכרון פופולרי. יש את השפל הכלכלי בארצות הברית בשנות ה-30, כולם יודעים, כולם מדברים, זיכרון מאוד מאוד פופולרי, השפל באמריקה, או סכסוך בין מדינות. יש סכסוכים מאוד מאוד ידועים בין מדינות, אצל כל אחד זה יושב פה בפנים, בזיכרון שלו, בזיכרון הפופולרי. דברים שנוהגים לדבר עליהם, דברים שנוהגים ללכת, והם למעשה כבר נהפכו למעין, איך אני אשתמש במושג, נכסי צון ברזל בסוגי הזיכרון הללו. אבל בניגוד לזיכרון הפופולרי, יש את הזיכרון ההיסטורי. למה? מה ההבדל בין זיכרון פופולרי לזיכרון היסטורי? זיכרון היסטורי מספר לנו איך החוקרים השונים מקהילות המחקר, יש גם חוקרים ששייכים למוסדות אקדמיים ויש גם חוקרים עצמאיים, כיצד הם רואים את אירועי העבר, וזה בדרך כלל בא לידי ביטוי במחקרים שלהם. ולא תמיד יש הלימה, יש קשר בין המחקרים הללו לבין הזיכרון הפופולרי. הרבה דברים יש גם, בהרבה מחקרים יש גם סתירות בין מה שהחוקרים כותבים לבין מה שהזיכרון הפופולרי אומר. אתן לכם דוגמה, לקחתי פה כמה ספרים שידברו אליכם. אחד זה של מיכאל אביטבול על יהודי צפון אפריקה במלחמת העולם השנייה. בזיכרון הפופולרי שלנו על מלחמת העולם השנייה, אף פעם של כל האנשים, אלא של רוב האנשים, מה שהטמיעו פה בארץ ישראל בנו, זה הזיכרון והשואה של יהדות אירופה. אבל היום כבר ידוע, עשרות שנים לאחר מכן, שהייתה גם שואה... למה לא שומעים? שהייתה גם שואה בצל יהודי... צפון אפריקה. זאת אומרת, היה מחקר, היה ספר, ולאט לאט הלך ועלה העניין שהחוקרים הצליחו להעלות את השואה, והם בזיכרון ההיסטורי בחשו פה ודשו בו, והעלו את הנושא הזה. וזה מצוין, זה יוצא מן הכלל. אני אקח אתכם למקום שלא כל כך מוצא חן בעיניי, וזה על החקר, של ההתאבדות הגדולה שהייתה במצדה. ויש חוקרים היום שמספרים שזה בכלל לא היה סיפור גבורה, וזה היה סיפור... וזה היה סיפור נוראי ולא שום סיפור של גבורה. הורגים את כל המיתוס של מצדה, ובעיניי החוקרים הפרטיים הללו עושים משהו נוראי לנרטיב שלנו כעם. אני לא מתווכח על זכותם לחקור ולדבר, יכול כל אדם לחשוב אם אלה דברי הבל, דברי שטות או דברי חוכמה, רק במסגרת ההרצאה שלנו היום, במסגרת הדיבור שלנו על הזיכרון הקולקטיבי שלנו כעם, אני חושב שזה דבר מאוד מאוד גרוע מה שהם עושים. לאחר מכן יש את הספר פה בין מסורת לחידוש, שמדבר על דברים שיושבים אצלנו במסורת, ואנחנו נוהגים לעשות אותם, אבל כחלק מהמסורת שלנו, ומסורת שעברו מדור לדור, מדור לדור, וגם הושפעו מאוד מעמים אחרים, אנחנו כיהודים, גם המסורת שלנו מאוד מושפעת מעמים אחרים, ויש על כך הרצאות מאלפות באתר מתג גם, של דוקטור דוד שפירא ושל אלכס צייטלין, שאנחנו מושפעים גם מהדתות האחרות, אבל החוקרים כל הזמן בודקים וכל הזמן רואים איך אנחנו כקולקטיב בזיכרון הפופולרי רואים את הדברים, לבין איך שהחוקרים רואים את הדברים. מאיפה זה הגיע, לאן זה הגיע וכו'.
לאחר מכן, בזיכרון הקולקטיבי, יושב עוד משהו בצורה מאוד מאוד חזקה. זה הזיכרון האוטוביוגרפי. הזיכרון האוטוביוגרפי, זאת הדרך, או יש כאלה שמשתמשים לאופן, שבו אנשים שלקחו חלק פעיל באיזשהו אירוע, ואיך הם זוכרים אותו, ואיך הם רואים אותו. וזה מתבטא, בא לידי ביטוי בספרי הזיכרונות שאותם אנשים כותבים, בעדויות שהם נותנים מקור ראשון. הם היו שם, הם חוו את זה, ואיך הם זוכרים את זה, וזה בא לידי ביטוי בהיסטוריה שהם כותבים, וזה בא לידי ביטוי במאמרים בעיתונות, וככה הזיכרון הקולקטיבי שלנו הולך ונברנה בעזרת הזיכרון האוטוביוגרפי. ופה, תראו לדוגמה, לקחתי את הספר של יוחנן פרס, שהוא כתב, אם זיכרוני אינו מתאני. וזה בא ללמד אותנו, אנשים יקרים, שגם בזיכרון האוטוביוגרפי, כל אחד כותב מהזיכרון שלו ומהאמת שלו, ואיך הוא זוכר היום דברים שהיו בעבר. ולא בהכרח זו תורה למשה מסיני. קחו לדוגמה משהו שאני יוצא מתוך נקודת הנחה, שכל שומעי ההרצאה הזאת, המפגש שלנו היום חוו אותה. מלחמת יום כיפור, כולנו היינו צעירים, חלקנו היו במלחמה עצמה, וחלקנו היו קצת יותר צעירים, אבל רוב המאזינים פה היו במלחמה עצמה. עכשיו, אם תיקחו את מה שאלוף ברן כתב על המלחמה עצמה, ועל הזיכרונות שלו של חציית התעלה, על כל מה שקרה בסיני, ותקחו את מה שאריק שרון כתב, תמצאו שתי אמיתות שונות, שתי נקודות ראייה שונות לחלוטין, והכל נצרב אצלנו בזיכרון האוטוביוגרפי, בזיכרון האוטוביוגרפי ששונה מאדם לאדם. עכשיו, מה אנחנו זוכרים בזיכרון האוטוביוגרפי? בזיכרון הזה, בזיכרון הקולקטיבי שלנו? אם מישהו קרא את הספר, את מה שאריק שרון כתב, יש לו זיכרונות מסוימים. אם מישהו קרא את מה שאלוף ברן כתב, יש לו זיכרונות אחרים בזיכרון הקולקטיבי שלו. ואם מישהו קרא, ולא מעטים קראו גם את זה וגם את זה, הם נזקקים גם לידע אישי כדי לתווך בין כל הדברים הללו, ולבנות לעצמם איזשהו זיכרון מסוים בנושא הזה. וזאת נקודה חשובה מאוד להבנה, שגם הזיכרון שאדם כותב, זה רק לפי הדרך איך שהוא זוכר, ואיך שהוא חווה, ואיך שהדברים נצרבו לו בזיכרון. הזיכרון שלנו הרבה יותר מתעתע בנו ממה שאנחנו נוטים להבין ולהאמין. וזאת נקודה מאוד מאוד חשובה להבנה. ולאחר מכן יש זיכרון רסמי, ופה הללויה איזה בלגן קורה לנו. האופן שבו מוסדות המדינה רואים ורוצים לראות. שימו לב לתוספת. האופן שבו והדרך בו מוסדות המדינה רואים ורוצים לראות את אירועי העבר בפרסומים שלהם. וזה בא לידי ביטוי בהדרתאות רשמיות ובנאומים של מנהיגים. ושימו לב לכמה דברים שאני אעלה בפניכם כרגע. ואחד הנאומים, אחד מה... ראשי המדינה שלנו אמר שהרעיון של הפתרון הסופי עלה בעיני היטלר לאחר פגישה עם המופתי. כל ההיסטוריה, כל ספרי ההיסטוריה מדברים שאלה סיפורי סבתא לילדים. כי ידוע שבפגישה של המופתי עם היטלר, הרעיון עלה אצל היטלר הרבה לפני אותה פגישה עם המופתי. אני אקח אתכם לעוד משהו. יש פה תמונה מהסרט מבצע אנטבה. אם אני אשאל אתכם מי היה המפקד של מבצע אנטבה, מה תגידו? רובכם בוודאי טענו יוני נתניהו. נכון? זאת התשובה ששגורה בפי כל. עכשיו, אנשים יקרים, יוני נתניהו לא היה מפקד המבצע. גן שמרון. מפקד המבצע מלמעלה, במטוס של חיל האוויר, בבוינג 707, היה קודם כל דן שומרון, זיכרונו לברכה. זה קודם כל. ומפקד המבצע למטה באנטבה, היה מוקי נצר.
שהוא היה מפקד הסיירת. זה היה התפקיד שלו, הוא פיקד שם. אבל יוני נתניהו לצערנו הרב נהרג, והמשפחה דאגה באופן, לטעמי באופן לגיטימי, להנציח את שמו ולהלל את שמו, עם כל הכבוד והיקר שמגיע, אבל פה בזיכרון הקולקטיבי שלנו נשכחו כל מיני אנשים שמגיע להם כל הכבוד והעיקר. מי מכם לדוגמה זוכר את מאותו מבצע את השם סורין הרשקו? סורין הרשקו הוא הפצוע הקשה ביותר ממבצע אנטבה, ובאיזשהו מקום נוח לשים אותו בצד. לשמחתנו הרבה, סורין הרשקו אמנם מרותק לכיסא גלגלים, מונשם פה דרך הגורגרת, דרך הצוואר, אבל הוא חי עוד היום, הוא מומחה למחשבים, עושה עבודה יוצאת מן הכלל, אבל בזיכרון הקולקטיבי היה הרבה יותר חשוב להנציח את יוני נתניהו. וכל אחד ייקח את זה לעצמו, אם זה טוב או רע, אבל אנחנו חייבים להבין, מלמעלה כיוונו אותנו, מכוונים אותנו לזיכרונות הללו. עכשיו, אני בכוונה שמתי פה את התמונה של השדות הללו, פה במקרה זה שדה טירס. יש היום מלחמה גדולה מאוד על זכותם של החקלאים, לשטחים החקלאיים ולכל מה שהחקלאות בארץ, ולכל מה שהם בנו ולכל מה שהם עשו, נכון? אבל ללא החקלאות הזאת, המדינה שלנו לא הייתה מתקיימת. וללא כל הכיבוש קרקע של החקלאים, של הקיבוצניקים, של החבר'ה הללו, לא הייתה לנו פה זכות קיום. ואני אגיד לכם משהו גם לדעתי, זו דעתי האישית, יש כאלה שחולקים עליה, כן? שגם היום חייבים את החקלאות הארץ ישראלית, אסור לנו כעם לוותר לנו על החקלאות שלנו. כי חס וחלילה נזדקק לבניות לדוגמה, ברצונו של ארדואן ישלח לנו, ברצונו לא ישלח לנו. אבל בזיכרון הקולקטיבי מנסים להמאם לנו את החשיבות של זה. אני אקח אתכם למקום נוסף. שרת התחבורה שלנו, בנאום הפתיחה שלה, אמרה שהרכבות לא מתפקדות בגלל גולדה מאיר. שטויות במיץ עגבניות. אנחנו צריכים לבדוק ולקרוא את ההיסטוריה של תנועת הרכבות בארץ ישראל, ולא לשמוע למשהו שאיזשהו שר אומר לנו, כי יש לו איזושהי אג'נדה מסוימת. ועכשיו אני מבקש לחזור איתכם בכוונה, לאזן את התמונה, לחזור איתכם בכוונה לשריר. מיוט לחצתי, זה לא טוב? אני מבקש לחזור איתכם רגע אחד, לפני מלחמת יום הכיפורים. סליחה, לפני מלחמת ששת הימים. שלדעתי שם התחילו הרבה מאוד בעיות ביוהרה שלנו כעם. השיר נאצר מחכה לרבין. נאצר מחכה לרבין, איי איי איי, בעיניי הוא מסמל את הנרטיב שהזיכרון הרשמי שהממשלה שהייתה אז עושה שנריע, שנודה לכולנו, ואנחנו הכי חזקים, ואנחנו הכי חכמים, ואף אחד לא יכול עלינו, וזאת האווירה שהייתה מלפני מלחמת ששת הימים, כדי לחזק אותנו, זה מה שרצו, שיהיה לנו פה בזיכרון שלנו, אנחנו הכי חכמים, אנחנו הכי חזקים, עד המכה שחטפנו במלחמת יום הכיפורים. המכה הענקית הזאת, שקצת הכניסה אותנו לפרופורציות כעם. ומה שקורה היום, אנשים יקרים, בחלוף 47 שנים מהמלחמה ההיא, היהירות אצלנו חוזרת עוד הפעם. אנחנו חייבים ללכת להיסטוריה, להיזכר בהיסטוריה. לא שומעים! אנחנו חייבים ללכת להיסטוריה, לחזור להיסטוריה שלנו כעם, וללמוד מהדברים הללו. כל מה שלא כל מה שבזיכרון הרשמי מנסים לטפטף לנו פה בשכל הוא כך, וזה נכון לגבי כל מפלגה וכל ממשלה שבשלטון. אל תקחו את זה שזה מיוחד לליכוד כרגע, וזה לא מיוחד למפלגת העבודה שהייתה בשלטון. כל מפלגה רוצה שתזכרו כמה הם טובים וכמה הם חכמים וכמה הם חזקים וכמה אנחנו, וזה כדי להמאם לנו כל מיני מחשבות אחרות. אבל, פה בא אבל גדול מאוד,
זכות החשיבה העצמית נמצאת אצל כל אחת ואחת מכם, אנשים יקרים. תפעילו טוב את הידע שלכם, ואל תקבלו כל דבר שמספרים לכם כתורה למשה מסיני. מה שאני מבקש להעביר לכם פה, המסר הגדול הוא שתפתחו את החשיבה שלכם, תפתחו את הראש שלכם ותטילו ספק. ספק בדברים שאתם שומעים. תיקחו ספר, תיקחו אינטרנט, מותר היום להיכנס, יש את הוויקיפדיה, יש לנו את הספרים וכן הלאה, ללמוד ולראות, תרחיבו דעת, ולא לקבל כל דבר שזה אומרים על זה שהוא ככה ועל זה שהוא ככה, והוא מנהיג נוראי וזה מנהיג, ותראו את זה נגד זה, אנשים יקרים. כל אחד מהמנהיגים בשורה התחתונה, אני מאמין, כל אחד, כן? הולך להרפתקה הזאת כי הוא רוצה בשורה התחתונה את טובת המדינה. זה שעושים בדרך טעויות, אי אפשר בלי טעויות. מי שלא עושה, לא טועה. וזאת אולי הטעות הגדולה ביותר של זה שלא עושה. אז תבינו את כל הנושא של הזיכרון הקולקטיבי, וכל אחד מאיתנו שהוא זוכר משהו, שיקח ויפתח ויראה. תיקחו בזיכרון הקולקטיבי שלנו עוד דוגמה אחת, ואני אמשיך הלאה. את הסיפור של כפר קסם. לא שומעים. אני חושב שגבירתי אינה שומעת. זה שגבירתי לא תפתח את הרמקולים אצלה, זה לא יעזור, אבל גבירתי היחידה שמתלוננת, אז אני מציע שתסדרי את הרמקולים אצלך, כי שאר האנשים שומעים. תודה. אז שימו לב, הטבח בכפר קסם היה או לא היה? אנשים יקרים, היה לי הכבוד כילד קטן להיות בגן של חסידה. למה אני מספר לכם על הגן של חסידה? מפני שהגננת שלי חסידה, גננת נהדרת, גננת לחיים, אני לא אשכח אותה לעולם, הייתה אישה של מאיר כפעיל. מאיר כפעיל היה אלוף משנה בצבא והיסטוריון, ומאיר כפעיל כל השנים צעק שהיה טבח בכפר קסם, וכולם התנפלו עליו, כל המערכות הרסמיות של המדינה שלנו, כל מוסדות המדינה, לא היה קסם, לא היה טבח בכפר קסם, ואתה מבלבל את המוח, ומה אתה מדבר, ומה אתה אומר. אנשים יקרים, בשורה התחתונה, לפני כמה שנים, לא הרבה שנים, לפני 3 או 4 שנים, אם אני טועה, אולי קצת יותר, המדינה שלנו התנצלה על הטבח בכפר קסם. לכן, גם שיש משוגעים כללו, כאלו שאומרים, תבדקו וכן הלאה, בואו לא נשתיק אותם, אלא ניכנס לעובי הקורה ונבדוק מה הם אומרים, כי יכול להיות שיש אמת בדבריהם. ובשורה התחתונה אנחנו חייבים, מה שאני מנסה לשדר לכם, אנחנו חייבים הרבה יותר סבלנות וסובלנות אחד כלפי השני. לקבל דעה אחרת, לשמוע דעה אחרת, לפתוח את האוזניים, וכל אחד ימשיך את דעתו. וזה שהדעה שלנו שונה מאחרת, זה לגיטימי לחלוטין ומכובד לחלוטין. אני דיברתי על זה ומדבר על זה בהרצאות האחרות שלי. ובואו לרשותכם, נתקדם קדימה. נדבר על השפעת חלוף הזמן על הזיכרון. להשפעת הזמן החולף יש השפעה מכרעת על הזיכרון שלנו. מאוד מאוד מגוונת ומכרעת. תראו לדוגמה, ניקח את הזיכרון הקולקטיבי של סכסוכים. אנחנו יכולים בנושא של סכסוכים, להסתכל על סכסוכים בין מדינות לדוגמה. הראשונה היא מאוד כללית, חלוף הזמן. כן? עוסקים שם בשינויים שמתרחשים במצב של המדינה שזיכרונה נדון בה. לדוגמה, מצב של סכסוך בכלכלת מדינה ובלכידות החברתית בה. יש לכם פה 3 תמונות. כשאנחנו בהרצאה חיה, אני שואל את האנשים, מאיפה התמונה הזאת צולמה? כולם צועקים, כמובן, הפירמידות של מצרים. רואים את התמונה הזאת, וכולם צועקים, לא כולם, אף פעם אין כולם, רוב האנשים צועקים, זה כנראה מטורקיה. ומאיפה התמונה הזאת פה במרכז, התמונה עם האורות, עם הגשר המואר היפה הזה, ורוב האנשים הולכים לאיזושהי מדינה מערבית. עכשיו, תראו איך הדברים ששוכבים לנו פה בזיכרון. מצרים עם הפירמידות, אנחנו מכירים אותה, נכון? זו תמונה של מצרים, של קהיר, שיושבת אצל חלק מאיתנו, של עיר ענייה, עיר שמוזנחת וכו'. ואצל חלק אחר, מעט אנשים שביקרו במצרים, יש גם את מצרים הזאת. ומצרים נראית קצת אחרת,
תלוי איך כל אחד מצלם אותה, איך כל אחד רואה אותה, ואיך כל אחד זוכר את מצרים. ואנחנו קצת נתמקד בנושא של מצרים, כי היא מאוד מאוד מעניינת. אז יש את חלוף הזמן עם הכלליות באופי של הזיכרון הזה. בואו נעבור עכשיו ונראה את חלוף הזמן מזמן שהתרחש אירוע מסוים בסכסוך בין המדינות, דבר שלעיתים תורם לאימוץ מדויק יותר של אירוע, וחלקו לאימוץ פחות מדויק. ולמה הכוונה? תסתכלו פה מחלוף הזמן. מה זאת התמונה הזאת? אתם מכירים אותה. זה דגל הדיו, נכון? ומה זאת? זה ממלחמת העצמאות שלנו. פה, מה זה? זאת תמונה ממלחמת סיני שהייתה עם מצרים. זאת תמונה ממלחמת ששת הימים שהייתה עם מצרים. וזאת תמונה ממלחמת ההתשה, אחת המלחמות הקשות ביותר, אבל עם מטאטא גדול מאוד, היא די תוטעה פה מתחת לשטיח. ופה כמובן זה ממלחמת יום הכיפורים, הצליחה פה. ולכן, כשחולף זמן מאירועים שאנחנו דנים בהם בסכסוך, לדוגמה, מהנפת דגל הדיו ועד היום, חלוף הזמן מהאירוע הזה מתעתע לנו בזיכרון שלנו, והוא לא כמו שזכרנו. אנחנו מסתכלים על התמונה הזאת של דגל הדיו, ורובכם מתייחסים לתמונה הזאת בזיכרון שלכם, קצת אחרת ממה שהסתכלתם על התמונה הזאת שהיינו צעירים יותר לפני מלחמת יום הכיפורים לדוגמה. זכרו רגע אחד במצרים במלחמת העולם. איזה זיכרונות רעים יש לנו ממצרים. הם הרי רצו לשתף פעולה עם הנאצים ביחד, והמלחמה שהייתה פה במלחמת השחרור עד הלום, שהמצרים התקרבו, פחדו שהגרמנים הרי ייכנסו עד להנה, והייתה מלחמת חורמה, ועצרו אותם עד הלום. עכשיו תראו את הקטגוריה השלישית שמתייחסת גם לראשונה, זה מאז שהוקמה מדינה, וכאשר המלחמה נדנו התרחשה כחלק מהקמת המדינה, כמו לדוגמה 48 בינינו לבין הערבים. שימו לב, עוד הפעם, הנפת דגל הדיו, מלחמת סיני, מלחמת ששת הימים, מלחמת ההתשה ומלחמת יום כיפור. כל אחד מאיתנו זוכר היום אחרת את המלחמות הללו, מאשר הוא זכר אותם לדוגמה את המלחמה הזאת הנוראית של יום כיפור ב-77. אנשים יקרים, גם שחווינו את המלחמה הנוראית הזאת, גם כשנפגענו בה, ב-77 הסתכלנו אחרת, זכרנו אחרת. מלחמת יום הכיפורים הייתה בשנת 73. סליחה, לא, אני מדבר שאתה ב-77, אני יודע דוב את מה שאני מדבר. אני אכול מהמלחמה הנוראית הזאת, אבל אני בכוונה אומר שנת 77, כי ב-77 נחתם חוזה השלום עם מצרים, ותכף נדבר עליה, ולכן אני אומר שארבע שנים אחר כך, הסתכלתם אחרת על מלחמת יום הכיפורים, ממה שחלק רובנו מסתכלים עליה היום, ולמה. השפעת חלוף הזמן על הזיכרון שלנו, מחלוף הזמן מעת שנחתם הסכם שלום בין הצדדים, בהנחה שנחתם הסכם כזה. זאת אומרת, אני מדבר על הדוגמה של מצרים ונחתם. ככל שחולף הזמן אנשים יקרים, שוקעים ונרפאים המשפעים הפסיכולוגיים שנוצרו בקרב. ואם חלק מכם שחווה את הקרבות, ואתם מנסים להיזכר היום בקרבות, הם נשארו צרובים אצלנו במוח בצורה גרועה. אבל אצל רובנו, אצל רובנו בצורה הרבה פחות גרועה, מאשר הייתה אצלנו ב-77. חלוף הזמן מרקח לנו את התמונה. התמונה הזאת של השלום, ונכון, יש כבר זמן רב שלום קר עם מצרים, אבל עדיף השלום הקר הזה, שהחיילים שלנו לא נהרגים שם, מהמלחמה החמה שהייתה שם. ולכן חלוף הזמן גם שינה לנו את המבט ואת ההתייחסות שלנו כלפי המצרים, כלפי מצרים עצמה. ורק שנייה אחת, ולכן אני מבקש עכשיו להבין את הנקודה הזאת. ברגע שנחתם הסכם שלום בין מדינות, אנשים נרגעים,
הזיכרון שלנו נרגע ומפסיק לתעתע בנו. מפני כשיש לנו בזיכרון תמונות לא טובות, הזיכרון שלנו הולך ומתעצם כל הזמן. ואני אתן לכם דוגמה מזיכרון לא טוב של מלחמה שנתתי גם בהרצאה הקודמת שלי, ושל תאומות מנגלה. תאומות מנגלה הגיעו לארץ, ושתי תאומות אמרו שהן סולחות למנגלה. אני חוזר רגע אחד ועושה הצלבה עם הנושא של הסליחה. למה הם אמרו שהן סולחות למנגלה? מפני שאם הן לא היו סולחות לו, הזיכרון הזה היה כל הזמן רובץ עליהם, והן לא היו יכולות לחיות חיים פחות או יותר שלווים את יתרת עשרות החיים שנותרו להם פה. אנשים מאוד תקפו אותם, איך אתם יכולות לסלוח וכן הלאה, אבל אל תעמיד אדם עד שתגיעו למקומו. והם אמרו, אנחנו חייבות להמשיך לחיות הלאה. והם סלחו וחיו פה חיים די שלמים בסך הכל הכללי. וזה אותו דבר קורה במוח שהוא נרגע ומפסיק לתעתע בנו, והעצמה הזאת של המלחמה נרגעת, ואנחנו חוזרים פחות או יותר לחיים נורמליים באיזושהי דרך. וזאת נקודה מאוד חשובה להבנה. לכן, כל מה שאנחנו כעם חווים בדרך, ואנחנו באופן אישי חווים אותו, הוא הולך ומשתנה, הזיכרון שלנו הולך ומשתנה, בהתאם למצב שקורה כרגע עם אותה, עם אותה מדינה. אם חס וחלילה תפרוץ עוד הפעם מלחמה עם אחת מהשכנות שלנו, הזיכרון שלנו ילך וישתנה עוד הפעם. זאת אומרת, הזיכרון שלנו הולך ומשתנה, והוא לא חד ערכי, והוא לא חד כיווני. וזאת הנקודה החשובה להבנה בזיכרון האישי שלנו ובזיכרון הקולקטיבי שלנו, שמשלב בין הדברים. ועכשיו אני מבקש לקחת אתכם לאיזשהו סיפור על קשר בין זיכרון אישי וזיכרון קולקטיבי שמתערבבים ביניהם לבין נווט מטוסי קרב בחיל האוויר. לפני 3 או 4 שנים, סגן אלוף במילואים אחיקר לוס אייל, שהיה נווט בחיל האוויר ונפל בשבי המצרי, הוציא ספר שנקרא דפים יומן הטיסות. והוא מספר שם את סיפור החיים שלו מההתגייסות להגנה בגיל 16, הגיוס לחיל האוויר, קורס הטייס שהוא עבר, עד מלחמת ההתשה, עת הוא נפל בשבי וישב 1.5 שנים בכלא המצרים, עבר עינויי תופת, חזר בחזרה לארץ לאחר 1.5 שנים בחילופי שבועים. הוא שותק ברגליו, אבל באיזושהי דרך, בעקשנות לא רגילה, הוא חזר לטוס על מטוסים בחיל האוויר וחזר להיות נווט לשנים מספר, עד מלחמת לבנון השנייה. ספר, סיפור מרתק. ואיילוס אחיקר מספר את הסיפור שנטמע אצל כולנו בזיכרון הקולקטיבי שלנו. סיפור מדהים של תקומת עם ישראל מההגנה, מהמלחמה, עוד לפני מלחמת השחרור, מההצטרפות שלו להגנה. ושבתקופת אהרון יריב הגיע ללשכה. סליחה, אני לא יכול לשמוע, יש רעשים שהמיקרופונים נפתחים, אז אני לא יכול להתייחס. לאחר מכן אנחנו נפתח מקום. ערב יום הכיפורים ובמהלך המלחמה. החל מהיום יעסקו בסוגיות אלה 5. השופט דוקטור שמעון אגרנט, נשיא בית המשפט העליון. המידור הקונספציה והטלת האחריות עוד המשיכו להסתיק את מדינת ישראל כמה עשורים אחרי המלחמה ההיא. אבל למייק הררי שהלך לעולמו אני מבקשת אנשים יקרים, אני חוזר ומבקש לא לגעת במיקרופונים בזמן ההרצאה. ולא להזיז גם את העכבר. תודה רבה לכם. אני מאוד מודה לכם. אז אני חוזר לאייל לוס אחיקר, סגן אלוף, נווט בחיל האוויר, שלמרות הפציעה שלו ולמרות השיתוק שלו, בעקשנות גדולה מאוד, חזר וטס עד מלחמת לבנון השנייה. אני מאוד ממליץ לכם על הספר דפים מיומן הטיסות שלו. עכשיו,
למה אני מביא את הספר של אחיקר כסיפור הקשר בין זיכרון אישי לזיכרון קולקטיבי? מפני שבצעירותי הייתי שכן של אחיקר. הבת שלו מגלי למדה איתי באותה כיתה, וחווינו יחד איתה, יחד עם המשפחה, את השבי שלו. חווינו גם את השליחות שלהם בחול וכן הלאה, כי במקום שגדלתי מעוז אביב, כולנו היינו כמו משפחה אחת גדולה. כשקיבלתי את הספר לידיי, קראתי אותו בשקיקה, אני ממש בלעתי אותו בפעם הראשונה שקראתי אותו, אחר כך שמתי אותו בצד וחזרתי וקראתי אותו עוד הפעם. ומה שקרה לי זה באיזשהו מקום מאבק בין הזיכרון הקולקטיבי שהיה אצלי בראש, כאזרח המדינה וכמישהו שחווה מהצד את השבי שלו, ומישהו שחווה מהצד את חלק מלחמות שהוא חווה ומספר עליהם קודם, וזה שבאיזשהו מקום זה גרם לי לשינוי בזיכרון האישי שלי. הסיפור שלו מהזיכרון הקולקטיבי שלו, שהוא סיפר אותו, שהוא טיווח אותו בעזרת הספר שלו, גרם לשינוי גם בזיכרון האישי שלי וגם בזיכרון הקולקטיבי שלי. וכן, אנשים יקרים, זאת הנקודה שאני מבקש שתבינו אותה, נקודה מאוד חשובה. הזיכרון הקולקטיבי שלנו הולך ומשתנה כל הזמן. הזיכרון האישי שלנו הולך ומשתנה. הזיכרון שלנו הוא לא כמילים החקוקות על הסלע. הזיכרון שלנו הוא כמילים הכתובות על החולות הנודדים אשר על שפת הים. אנחנו כל הזמן בונים ומשנים את הזיכרונות שלנו, גם על ידי הדברים שאנחנו חווים באופן אישי בזיכרון האישי, האישיותי שלנו, וגם מה שאנחנו חווים בזיכרון הקולקטיבי שלנו, שההנהגה מלמעלה, ולא משנה איזו הנהגה תהיה, מנסה לשדר ולכוון לנו את הזיכרון, כדי שהיא תוכל להמשיך ולשלוט. וזה דבר מקובל בכל המדינות, אין מדינה שזה, יש מקומות שעושים את זה יותר בגסות, פחות מגסות, אני לא נכנס לוויכוחים הפוליטיים פה כרגע, אני מסביר לכם תהליכים שאנחנו עוברים פה בזיכרון, בזיכרונות שלנו. אז אנשים יקרים, עד כאן ההרצאה לזיכרון האישי והזיכרון הקולקטיבי, אני מאוד מקווה שלמדתם והחכמתם, ואני מבקש להזכיר לכם שיש מבצע בלעדי לחברי מתג וגם לחברים העיקרים שהצטרפו מראשון לציון, יכולים להצטרף למבצע הזה, שאנחנו מוכרים להם את תוכנת טפיניורון, התוכנה לאימון קוגניטיבי, התוכנה שמאמנת את הקוגניציה שלנו, בתוספת רב המחר זוכים ששש, הספר שכתבתי, וכל החבילה הזאת במחיר של 450 ש"ח בלבד, במקום 579 ש"ח. הנחה יוצאת מן הכלל עבורכם, כדי שתוכלו לעבוד ולתרגל את הזיכרון שלכם ואת הקוגניציה, כדי שהדימר אצלכם במוח, הפעילות הקוגניטיבית, הדימר הזה, המוח שלנו יישאר מה שיותר פתוח ומה שיותר מואר, ואנחנו נעצור את הסגירה האיטית שחלה במוח שלנו עם העלייה עם הגיל. אז אני מאוד מודה לכם על ההקשבה, ועכשיו נפתח את הצ'אט לשאלות אם יש. בואו נעבור ונראה, נעבור על הצ'אט ונתחיל להסתכל. רק שנייה אחת, נעלה למעלה ברשותכם. ולאחר הצ'אט, אם למישהו ירצה עוד לפתוח מיקרופונים ולא יקבל תשובות, או לתת הערות באלף או בעין, אנחנו נפתח את ה... כל אחד יפתח את המיקרופונים שלו. אוקיי, אז פה על הבקשת סליחה, אנחנו כבר היינו בה. רק שנייה אחת. מה תופס יותר מקום? הדימויים או העובדות? בדרך כלל העובדות של החיים הן רבות יותר, אבל גם לדימויים יש מקום רב, ועכשיו זה גם תלוי מאוד מאוד באופי של האדם, כמה הוא נותן, כמה הוא מושפע מ
עובדות, וכמה הוא נותן לדימויים לשחק בו. זה מאוד מאוד אישי אצל כל אדם. לא שומעים, אני לא יכול לעשות כרגע, לא כל המיקרופונים, למה משתיקים לכולם מיקרופונים. הם משתיקים לכולם מיקרופונים, מפני שזאת הרצאה עם כ-300 משתתפים, ואם אנשים ידברו, אי אפשר יהיה לשמוע את המרצה. זו הסיבה היחידה. האם התקווה שיר זיכרון קולקטיבי? בוודאי, זה... אם אנחנו נדבר על המהות של הזיכרון, שאלה מצוינת על התקווה, אם הוא שיר זיכרון קולקטיבי, לשם מה, ואני דיברתי על זה באחת ההרצאות הקודמות שלי, אנשים יקרים, לשם מה יש לנו בכלל זיכרון? זה יפה בשביל לזכור את השמות של הילדים שלנו, של הנכדים שלנו, בשביל לזכור כל מיני אירועים שקרו לנו בעבר וכו', אבל הזיכרון יש תפקיד אחד מהותי אצלנו כבני אדם, ולאחר מכן כל הדברים האחרים. והתפקיד העיקרי של הזיכרון הוא לכוון אותנו קדימה. אנחנו נזרים בזיכרון כדי ללמוד עם בני עבר, כדי שנוכל לחיות את המחר ואת המוחרתיים. זאת המהות העיקרית, וזאת הסיבה העיקרית שיש לנו זיכרון. כל שאר הדברים זה טוב ויפה, אבל העיקר זה לזכור קדימה, שכדי שנדע איך להתנהל מחר ומחרתיים ובעוד שנה ובעוד 10, 20, 30, 40 ו-50 שנה, עד 100 ופלוס. אז שימון לאנשים יקרים, התקווה הוא שיר של זיכרון קולקטיבי, ולא רק שהוא שיר של זיכרון קולקטיבי, אלא הוא מכוון אותנו כעם קדימה. זאת נקודה חשובה להבנה, להיות עם חופשי בארצנו, זה גם מכוון אותנו קדימה, להישאר חופשיים בארצנו. לכן התקווה זה בהחלט שיר זיכרון קולקטיבי. תודה על השאלה. רק שנייה אחת, יש אנשים שאולי לא יודעים איפה המיקרופון טוב, אז אני לא אתייחס לכל הטכניקות. אז יש מסתבר שקיימת הגדרה לזיכרון הקולקטיבי, אבל כמה אפשר לדבר עליו? טוב, זאת הרצאה, זאת הערה, אבל אני חושב שבהרצאה כזאת שמכוונת לזיכרון אישי וזיכרון קולקטיבי, יש מה לדבר עליו הרבה. אם הזיכרון הקולקטיבי לא מעניין, אז לא מגיעים להרצאה על זיכרון קולקטיבי. אז זה תראו. אוקיי, למי שלא מתאים שיפרוש טוב, זה בסדר, אני כמובן לא מעוניין שאף אחד יפרוש. המדינה העלים הסיפורים שקרו ליהודים בארץ ובחול, הם לא נמצאים בתודעה בקולקטיבית, וחייבה ליום, תודה לאל, יש תקומה, אנשים יקרים, בבקשה לא לצייר על המסך שלנו. זיכרון אוטוביוגרפי הוא גם סלקטיבי. כל זיכרון הוא בסופו של דבר סלקטיבי. הלאה. תתבייש לך, לא ידעתי שזאת הרצאה פוליטית. לא דיברתי על פוליטיקה, נתתי דוגמאות משני הצדדים. אז אני מתבייש, אוקיי? לא חייבים לשמוע, אפשר לעשות בשקט. הצגת האמת זאת לא הרצאה פוליטית, אוקיי? אין אמת מוחלטת תמיד בעיני המתבונן, זה גם נכון. סגרו את המיקרופונים, מבקשים לסגור. תצא באוזניות, תמונת דגל הדיו אינה המקורית אלא שחזור. מי הוא פיקאסו שמצייר על הצג, זה אנחנו לא יודעים, מבקשים להשתיק. השפעת חלוף הזמן על זיכרון, זה כמו הלידה. זוכים שכאב מאוד מאוד, אבל לא חווים זאת. נכון מאוד, תאומה טובה. האם כל אחד זוכר שונה בגלל הפרשנות שהוא נותן למצב, הפרשנות שנובעת מהאופי האישי? בוודאי, כל אדם זוכר כל דבר בצורה אחרת, וגם כל אדם רואה, זוכר מהזווית שהוא נמצא בו, מהנקודה שהוא נמצא בו, מהחינוך שהוא קיבל. זה שום דבר לא כפשוטו. הכל משולב בהכל, הכל שלוב בהכל. האם הזיכרון האישי יודע לסנן מה שאינו מוצא חן? אנחנו הרבה פעמים מסננים את מה שלא מוצא חן בעינינו, אבל הרבה פעמים אנחנו מסננים את האמת. הזיכרון שלנו משתנה עם חלוף הזמן, האם רצוי לעשות שינוי בצורה יזומה? אנשים יקרים, שינוי בצורה יזומה בזיכרון שלנו זאת המודעות שלנו. וברגע שאנחנו מודעים לדברים, אנחנו כבר עושים שינוי בזיכרון שלנו. אבל דרך נהדרת, דרך נהדרת לשימור הזיכרון שלנו ועל חלוף הזמן בכלל, היא תבוא גם לידי ביטוי בהרצאה שתהיה מחרתיים, על הדסטארט, ואיך אני מקשר בין הדברים? כי אנחנו מביאים לכם הרצאה בהדסטארט על אפשרות לגייס כסף ושכל אחד יכול לכתוב את הזיכרונות שלו. וכתיבת הזיכרונות היא דרך נהדרת
גם לשמר את הזיכרונות שלנו, וגם לשפר אותם. זאת אומרת, לא לשפר אותם, סליחה, לשנות אותם. לשפר זה שאלה שבעיני המתבונן, אבל לשנות את הזיכרונות. אז כדאי לכם לשמוע את ההרצאה שתהיה פה ביום רביעי. אולי נביא את החיקר להרצות אצלנו, אז לצערי הרב, החיקר נפטר לפני 5 חודשים. הייתי בשבעה שלנו, בשבעה שלו, היה מאוד מאוד עצום. תודה רבה על ההרצאה, תודה רבה, חבל על כל ההפרעות, ואין לנו מה לעשות. תודה על ההרצאה, אני מודה לכם, אני פה תודות, רבה תודה, תודות. איך שאומרים על הזיכרון הקולקטיבי, מונעים שכתוב היסטוריה מסיבות פוליטיות. זו שאלה קשה מאוד, ואחד מהאנשים גם התעצבן על הדוגמאות שנתתי פה. אנחנו חייבים לחקור מה היה בעבר, ולא לקבל את הסיפורי סבתא שמנסים לספר לנו. אבל גם לתת כבוד לכל מי שמספר את האמת. מה אני בלי הזיכרון? אני בלי זיכרון לא קיים. האם הטכנולוגיה לא פגעת בזיכרון? אז הטכנולוגיה פוגעת בזיכרון, זה, אני דיברתי על זה בהרחבה בארצות הקדמות. עשית זילות ביוני נתניהו, אני לא חושב שעשיתי שום זילות ביוני נתניהו, אני חושב שכבודו מונח, אני מנסה להנגן על הזילות שעושים לאחרים. זה הכל בעיני המתבונן, מי שרוצה לראות שעשיתי זילות, לא יעזור מה שאני אגיד. האם אפשר, לא הבנתי את המילה פה, את החוויה של הזיכרון, כמו למשל, אני לא מבין את השאלה כי יש פה מילה, זה כנראה אם אפשר לשנות את החוויה של הזיכרון, כמו למשל אלומי קרב. אז אנשים יקרים, יש דרך לעשות את זה, זה רק בעזרת אנשי מקצוע. אדם לא יכול לעשות את זה לבד, וצריכה להיות סיבה טובה לנסות ולשנות את חוויית הזיכרון שלנו. יכול קצת לפרט על תוכנית שיפור הזיכרון, זה אני אעשה אחרי שנגמור את ההרצאה, ומי שרוצה יישאר לשמוע. תודה רבה, תודה רבה, תודה. מדוע עשית זילות בזכרו של יוני נתניהו? אז אני חוזר ואני אומר, אני לרגע לא עשיתי זילות לזכרו של יוני נתניהו, אני ניסיתי להציל את הזילות שעשו לזיכרון של האנשים האחרים. אנשים יקרים, קחו בחשבון שכל מטבע יש לו שני צדדים. אז גם בנושא של הזכר של האנשים, צריכים לתת כבוד לכולם, ואי אפשר לקחת ולתת כבוד רק לאחד. כמשפחה שכולה, כאח שכול, אני לא עושה זילות לאף נופל, זה שברור לכם. אבל אנחנו לא נוותר על הזיכרונות של האנשים האחרים. ובואו נחשוב, אולי עשו זילות לזיכרונות של האנשים האחרים, תפעילו רגע חשיבה, אולי זה הופך, עובד הפוך. תשובה לא פשוטה, נכון? אז לכל מטבע יש שני צדדים. אז אני, יוני נתניהו, מאוד מכבד, אני מאוד מכבד את את האבל של משפחת נתניהו, כולל את האבל של ראש הממשלה שלנו, ואני חושב שכבודם במקומם מונח. אבל אני חושב שעשו זילות לכבודם של האחרים. ולא עשיתי שום זילות לכבודו של יוני נתניהו. אשמח לקבל אם אפשר גם את ההרצאה לסליחה. אז ההרצאה לסליחה, אם אינני טועה, תעלה לקראת סוף השבוע אצלנו באתר. אז אנשים יקרים, פה נגמרו השאלות בצ'אט, אם יש מישהו שרוצה לפתוח את הרמקולים ולהגיד משהו, אז נשמח לכך. אם לא, נספר לכם מה יש לנו מחר, ואני תכף אדבר על על הערכה לשיפור הזיכרון. אוקיי, אז קודם כל אני אספר לכם מה יש לנו מחר. מחר בשעה 10:30 בבוקר, אנחנו פותחים בהרצאה מאלפת של דוקטור בת עמי סדן, מאוד מאוד מומלצת על הדרך לנטילת תרופות. מה עושות לנו התרופות? למה צריכים לקחת תרופות בזמן על פיתוחים טכנולוגיים? בנושא הזה של פיתוח התרופות. בשעה 16:00 יש לנו פה הרצאה על הקולינריה בחיפה, על מסע קולינרי מרתק בחיפה,
החל משנות ה-20, איך הקולינריה בחיפה, והחל עוד גם מהמאה הקודמת, איך הקולינריה בחיפה השתנתה במשך השנים. וזה דבר מדהים עם השלטון שהתחלף, עם התושבים שהגיעו, עם העולים החדשים, איך כל הקולינריה, לוקחים אותנו מחר למסע מרתק בנושא הזה. ובשעה 18:00 יש לנו התעמלות בין 40 עם נעמי כפיר הנהדרת והיקרה שלנו. אז אלה התוכניות שלנו למחר, ועכשיו אני אתן כמה מילים על על התוכנה לאימון קוגניטיבי. התוכנה לאימון קוגניטיבי, כשנכנסים פנימה בפעם הראשונה, אנחנו נשאלים כמה שאלות, כמה אנחנו, מה המין שלנו, ההשכלה שלנו וכו', ואז הנתונים שלנו נכנסים למטריצה מתאימה בתוכנה שם נמצאות הנורמות של אותו אדם באוכלוסייה אליה הוא שייך. ואז מתחיל האימון, והתוכנה הולכת עם כל אדם, התוכנה לומדת את היכולות של האדם, וכל אדם מקבל אימון לגבי היכולות האמיתיות שלו, בהתאם לנורמות באוכלוסייה בה הוא נמצא. זה תהליך שלוקח זמן, התוכנה לומדת את היכולות הללו, ועם הזמן לתוכנה יש בה מוזניים הללו, מה היכולות החזקות ומה היכולות החלשות של המשתמש, והתוכנה בונה את האימון, והמתאמן מתאמן בתוכנה. ועם הזמן גם אפשר להיכנס לתוכנה, וכל אחד יכול בנוסף להתאמן על מה שהוא רוצה, לבחור מה שהוא מרגיש שהוא חלש בו, או ממה שהוא נהנה להתאמן וכו'. אבל מה שחשוב לדעת, ברוב התוכנות שאנחנו מורידים מהאינטרנט, הן עוסקות חזק מאוד, אנחנו לוקחים ומחפשים תוכנה שעוסקת חזק מאוד, לאמן את הזיכרון שלנו, לאמן את הזיכרון שלנו, כי הזיכרון זה אני שלי, זה הדבר שמדבר אליי ביותר. אבל כדי לאמן את הזיכרון, כדי שהזיכרון יעבוד טוב, כל המערכת הקוגניטיבית שלנו צריכה לעבוד טוב. וזה מתחיל מהקשב, עובר לתפיסה, עובר לזיכרון, עובר ליכולות הלמידה, לפתרון בעיות, לקבלת החלטות וביצוע ועוד ועוד. וזה מה שהתוכנה יודעת לעשות, ללכת על כל המגוון הענק הזה של היכולות הקוגניטיביות, ולאמן כל אחת ואחת בהתאם ליכולות האישיות שלו. ויחד עם זה, אני מעניק לכם גם את הספר, כי בספר יש מעבר לידע גדול שלטעמי הכנסתי לספר, יש שם לכל אורך הדרך תרגילים שונים לאימון קוגניטיבי כדי שנדע איך לאמן את עצמנו, וטיפים בנושא הזיכרון והקוגניציה כדי שנוכל לשפר את החיים שלנו ולצעוד הרבה יותר טוב לקראת השנים הבאות, הבאות עלינו לטובה. אז עד כאן, אנשים יקרים, אני מאוד מודה לכם על ההקשבה, מאוד מודה לכל מי שנשאר איתנו, עד עכשיו, נתראה מחר בבוקר בהרצאות באתר מתג. מי שעוד לא נרשם לאתר מוזמן להיכנס ולהירשם. כנסו לפייסבוק שלנו, לחברים של מתג, תעשו לנו לייק, שתפו עם החברים שלכם ותזמינו אותם להצטרף אלינו. ומי שכותב כרגע פנינה, מגמתי, פוליטי, זה הכל בעיני המתבונן, זה לא משנה איזו, מי בשלטון, כל שלטון נוהג כך. ואם תפתחי את העיניים ואת החשיבה, תמצאי אמת בדבריי. אז לא נעים לשמוע, יכול להיות, כי זה נוגד אולי איזושהי דעה מסוימת. אז כל טוב לכם, ושנמשיך לחיות באהבה של כולם, ובחיבוק גדול לכולם. כל טוב ולהתראות. ביי. תודה רבה, תודה. להתראות. ביי. תודה. תודה רבה. להתראות, כל טוב. להתראות. להתראות, תודה רבה. תודה רבה. אין כמוך, אין כמוך, תודה. תודה רבה. תודה לך. תודה רבה. להתראות. להתראות. ביי.